למה אנשים גדולים מלכלכים? אולי זה בגלל שאתם כאלה עסוקים ואין לכם זמן לחפש את הפח. אולי זה בגלל שנדמה לכם שאף אחד לא רואה אתכם שאתם מלכלכים. נו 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 נו. אני יודעת. זה בגלל שאף אחד לא אמר לכם בפנים ש... זבל מי שמלכלך, זבל מי שמלכלך, זבל מי שמלכלך. אני עוד אסור להגיד את זה, כי אני עוד קטנה. זבל מי שמלכלך.